מציע, דף צדיק ו', מתחילים בעזרת השם, דף צדיק ה', עמוד ב', שורה שביעית מלמטה, במילה אביי. מודיעים לזוכה מאושר, הרווחת בפיס, היום אתה עשיר גדול, אנחנו מתחננים אליך, בוא ותיקח את הזכייה. וכי צריך להתחנן לזוכה שיבוא ויקח את העושר הגדול שהוא זכה בו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אני מבקש ממך, תתחנן לעם ישראל, דבר נע באוזני העם, בלשון בקשה, שיקחו מהמצרים לפני שהם יוצאים, כלי כסף, כלי זהב, שיקחו רכוש גדול, ביזת מצרים, כדי שיהיו עשירים גדולים. למה צריך כל כך לבקש? אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. עכשיו עם ישראל, כל מה שהם רואים זה שיעבוד, זה עבדות, דוחק. מה שהם רוצים זה רק לצאת ממצרים. לצאת. אבל הייתי נותן להם לצאת, בלי לקחת כלום מהאושר של המצרים. אבל יש לי בעיה כביכול. לפני כמה וכמה וכמה שנים, אימה וחשיכה גדולה מאוד, הפלתי כשנגליתי לאברהם אבינו במעמד ברית בין הבתרים. הוא ראה שם את כל הכאב הגדול שעתידים, אלה שהוא כל כך ממתין להם, יוצא חלציו, עם השם, עתידים לעבור, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אבל, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, גם את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי. זה לא יעבור בשקט, על כל צער, שהעם, המצרים, ישעבדו את עם ישראל, יצערו את עם ישראל, אני הולך לדון אותם מידה כנגד מידה. ואחר כך יצאו ברכוש גדול. אם עכשיו עם ישראל יצאו ממצרים אחרי שדנתי את הגוי אשר הבידו אותם, והם לא יצאו ברכוש גדול, יבוא אליי אותו צדיק אברהם אבינו, ויאמר לי, ועבדום ועינו אותם קיימת בהם בבנים שלי, בזרעי. אבל, ואחר כך יצאו ברכוש גדול, כאן כבר לא קיימת בהם. לכן אני מבקש ממך, תבקש מאוד מעם ישראל, שיקחו כלי כסף וכלי זהב והאושר של המצרים, כדי שאני אוכל להגיד לאברהם אבינו, קיימתי את הכל. שאלה מופלאה מאוד, מובא בספר חלקת בנימין. ואם הקדוש ברוך הוא לא היה מקיים ועבדום ועינו אותם, והוא רק היה מבטיח ואחר כך יצאו ברכוש גדול, זה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו ואחר כך יצאו ברכוש גדול, זה לא מספיק סיבה שהוא יבקש ממשה, תדבר נע בבקשה באוזני העם שיקחו באמת את הרכוש הגדול? מה צריך את התוספת שלא יאמר, ועבדום ועינו אותם כי הם בהם, ואחר כך יצאו ברכוש גדול, פה כבר ההבטחות לא מקוימות? אלא הוא מבאר על פי הוויכוח שהגמרא כאן מביאה, יש ויכוח בין אביי שהוא סובר לה כרבי יושיע, ומתרץ את הפסוקים שנראה מיד לקראי כרבי יושיע, ורבא שסובר לה כרבי יונתן, שהוא מתרץ לקראי את הפסוקים שמיד נראה כרבי יונתן. יש ויכוח בין רבי יושיע לבין רבי יונתן. כשהתורה אומרת, למשל, אם אדם חלילה מקלל את אביו ואת אמו, יש לו עונש נורא והיום. שאלה אם כדי להיענש, הוא צריך לקלל גם את אביו וגם את אמו, כי כתוב אביו ואמו, או שזה דעתו של רבי יושיע, או כמו דבריו של רבי יונתן, אביו ואמו זה כמו אביו או אמו, אביו זה כמו או. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עכשיו אברהם אבינו יבוא ויאמר לי, נניח שאתה סובר כמו רבי יונתן,
ולכן, עכשיו, מה שהבטחת לי, את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי, ואחר כך יצאו ברכוש גדול, או זה, או זה. ואז אברהם אבינו יבין, שקיימתי את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי, איזה אותות ומופתים, יד חזקה, עשיתי במצרים. אז קיימתי את זה, עכשיו אני לא חייב לקיים, ואחר כך יצאו ברכוש גדול, או זה, או זה, או את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי, או ואחר כך יצאו ברכוש גדול. אבל אברהם אבינו יאמר לי, ריבונו של עולם, אתה הרי לא פוסק כמו רבי יונתן, אתה פוסק כמו רבי יושיה, שזה הכוונה גם זה וגם זה. איך אני יודע? אותו צדיק יאמר לי, אומר הקדוש ברוך למשה רבינו, אתה הרי כשהבטחת לי ועבדום ועינו אותם, זה גם כן, אם היית אומר כמו רבי יונתן, או עבדום או עינו אותם, אבל אתה עשית את שניהם, ועבדום ועינו אותם קיים בהם. אז עכשיו אתה גם חייב לקיים את שתי ההבטחות, של השכר, לא רק את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי, אלא גם ואחר כך יצאו ברכוש גדול. עם הוויכוח הזה בין רבי יושיה ורבי יונתן, אביי ורבה, שכל אחד מהם סובר כמו אחד מבין הדעות, מתרצים את הפסוקים לעניין שואל שלקח חפץ בהשאלה. כל הנאה שלו, מה אתה לא משלם? אתה נהנה מהחפץ? תשמור כמו שצריך. אתה לא יכול לפשוע בשמירה, לא לטעון אחר כך נגנבה או עבדה, ואפילו אונס. אתה לא יכול לומר, טוב, נשברה, מתה, מישהו לקח אותה בכוח, שבויה. אתה צריך לשמור טוב. אתה צריך לשמור טוב, אבל, אומרת התורה, אם בעלה ואמו, לא ישלם. אם בזמן שלקחת את הפרה או חפץ מושאל אחר, המשאיל גם כן היה מושאל לך למלאכתך, אז זהו, אז אתה פטור. זה גזרת הכתוב, בעליו אמו לא ישלם. אם בעליו אמו, שלם ישלם. עכשיו, אנחנו צריכים לדון כמה זמן הבעלים צריכים להיות מושאלים למלאכתו של השואל. כדי שיהיה את הפטור של בעליו אמו. ואנחנו יודעים שאם בשעת השאלה, כשהשואל השאיל את החפץ, את הפרה, אז בעליו היה אמו, זה מספיק. וכעת הגמרא מביאה ראיה לזה, מנין אנחנו יודעים. יש שני דרכים איך להוכיח את זה. הדרך של אביי, שהוא סובר לו כמו דעתו של רבי יושיה, שוו בין שני דברים, כמו את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי, ואחר כך יצאו ברכוש גדול, זה הכוונה לשניהם יחד, ומתרץ את הפסוקים שהתורה כותבת לגבי בעליו אמו, קראי כמו דעתו של רבי יושיה. לעומת זאת רבה, הוא סובר לו כמו דעתו של רבי יונתן, שדעתו היא שהכוונה או בדוגמה של את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי, או שהקדוש ברוך הוא ידון, או ואחר כך יצאו ברכוש גדול. והוא מתרץ לקראי, הוא מתרץ את הפסוקים של בעליו אמו, כמו דעתו של רבי יונתן. ותחילה מביאה הגמרא את הדרך של אביי, שהוא סובר לו כמו רבי יושיה, ומתרץ את הפסוקים לקראי כמו דעתו של רבי יושיה. בעצם יש שני פסוקים, שאם אתה מדייק בהם, הם סותרים. הפסוק הראשון, וכי ישאל איש, מי אם ראהו ונשבר או מת, בעליו אין אמו, שלם ישלם. כאן הפסוק מדבר על בעליו אין אמו, שלם ישלם. מתי בעליו אין אמו? גם בזמן של וכי ישאל איש מי אם ראהו, וגם כשנשבר או מת בזמן אונס. ואז שבעליו לא היה אמו לא כאן ולא כאן, שלם ישלם. תמה דלתה בתרוויו. אבל תדייק, אם בעליו כן אמו, באחד מהם, איתה בחדה, הוא היה בזמן השאלה, הוא היה בזמן האונס, ולתה בחדה, בזמן השני הוא לא היה. תדייק מהפסוק כאן, שהשואל יהיה פטור, כי זה נחשב שכן בעליו היה אמו.
ואם כן, זה סותר את מה שכתיב בפסוק אחר כך, שמתייחס לאותה מציאות, גם לכי ישאל איש, וגם להמשך הפסוק, ונשבר או מת. ושם כתוב, אם בעליו אמו לא ישלם. מתי בעליו אמו? לפי דברי רבי יושיע, שהוו של ונשבר זה המשך לכי ישאל, גם שעת שאלה וגם שעת אונס. אז אם בעליו אמו לא ישלם, תמה דאיתי בתרוויו. הסיבה שהוא פטור מכיוון שבעליו היה אמו גם בזמן השאלה וגם בזמן האונס. ותדייק מהפסוק הזה השני, הפוך ממה שדייקת בפסוק הקודם. כאן תדייק, היית בחדה, אם בעליו היה אמו באחד משני הזמנים, ולהתי בחדה, ובזמן השני הוא לא יהיה, זה לא נקרא בעליו אמו, ומחייב לשלם. אז כיוון שיש כאן סתירה בין שני הפסוקים, צריך ליישב שהכוונה היא, ודאי שהתורה מתכוונת, שבעליו צריך להיות אמו באחד מהזמנים. ומכיוון שבזמן השאלה הוא מתחייב במזונותיה של הבהמה, והוא מתחייב באחריותה, לכן מסתבר להעמיד שאם זמן אחד הוא הקובע, זה זמן השאלה. היה אמו בשעת שאלה, אינו צריך להיות אמו בשעת שבורה או מיתה. אלא הוא כבר יהיה פטור כי בעליו היה אמו בשעת השאלה. אבל אם היה אמו רק בשעת שבורה או מיתה, זה לא מספיק, הוא לא יהיה פטור. אלא רק אם, כדי שיהיה פטור, צריך להיות אמו גם בשעת שאלה. הדרך השנייה, איך להעמיד את שני הפסוקים כדי להוכיח שזמן בעליו אמו זה רק בזמן השאלה, זה הדרך של רבא, שהוא סובר לה, כמו דעתו של רבי יונתן, כי ישאל איש, ונשבר, אבב של ו זה גם או זמן השאלה או זמן האונס. מתרץ לקראי כרבי יונתן, מתרץ את הפסוקים כמו דעתו של הרב שהוא סובר כמותו רבי יונתן. פסוק אחד כתוב על הזמן השאלה וזמן האונס, אם בעליו היה אמו לא ישלם. עכשיו כתוב, וכי ישאל איש מאם רעהו ונשבר. הוו הזאת לא משמע רק דאיתא בתרוויו שצריך כדי שלא ישלם, שבעליו יהיה אמו גם בשעת השאלה וגם בשעת האונס. אלא הוא משמע נמי דחייתי בחדה ולתי בחדה, גם כן יהיה פטור. ומשמע גם שמספיק שבעליו יהיה אמו באחד מהם, כי הוו זה כמו או. כי ישאל, או ונשבר. בעליו אמו פטור לא ישלם. זה מה שלומדים מהפסוק הזה ומהפסוק הקודם, ששם כתיב על אותם שני דברים, וכי ישאל איש מאמרהו ונשבר, שם כתוב בעליו אין אמו שלם ישלם. מתי? משמע דלתי בתרוויו, שאם בעליו לא היה אמו לא בזמן השאלה ולא בזמן האונס, אבל גם משמע נמי דחייתי בחדה ולתי בחדה, גם אם הוא היה באחד מהזמנים זה גם נחשב שהוא לא היה, אם הוא לא היה בזמן השני והשואל יהיה חייב, כי אנחנו דורשים את הפסוק כי ישאל איש מאם רעהו או נשבר, או זה או זה, אם באחד מהם בעליו אין אמו, ישלם. זה סותר מה שלמדנו מהפסוק השני, ששם הבעלים לא ישלם, שם אנשים הבעלים היה באחד מהזמנים, כבר זה מספיק כדי שלא ישלם. אז פסוק אחד מדייקים שאם הבעלים היה אמו באחד מהזמנים, או בזמן השאלה, או בזמן האונס, הוא יהיה פטור, ועם פסוק אחר אנחנו מדייקים על אותו דבר שהוא יהיה חייב. אז חייבים להעמיד שאחד מהזמנים הוא הקובע מבין שניהם, וכמו שכבר אמרנו והגמרא תדרוש בהמשך,
מסתבר שזה הזמן של השאלה, כי אז הוא מתחייב במזונותיה של הבהמה, מאז היא באחריותו, ולכן זה בא לומר לך, שאם בעליו היה אמו בשעת השאלה, אינו צריך להיות אמו בשעת שבורה או מתה, בשעת האונס, כדי שהוא יהיה פטור. אבל זה שהוא היה אמו בשעת שבורה או מתה, זה לא מספיק. כדי שהוא יהיה פטור, צריך להיות אמו בעליו גם בשעת שאלה. וכאן הגמרא מבארת, למה לא נאמר היפוך ענה? סך הכל, מה אנחנו לומדים כאן מהסתרה בין הפסוקים? שמצד אחד נראה שבשביל להיות פטור צריך שהבעלים יהיה בשני הזמנים, מצד שני נראה שמספיק שהוא יהיה באחד מהזמנים. אז העמדנו שזה לא שהוא צריך להיות בשני הזמנים, וזה לא שהוא צריך להיות באחד מהם ולא משנה איזה, אלא יש זמן מסוים שהוא חייב להיות בו. אז אתה אומר שזה זמן השאלה, ואנחנו הסברנו את המסקנה של הגמרא, כי אז הוא מתחייב במזונותיה, אז היא באמת נכנסת לאחריותו. אבל אולי נאמר הפוך, אולי הזמן הקובע זה זמן האונס שהיא נאנסה ומתה. אז בהתחלה הגמרא אומרת שהמסתבר הוא שבעליו אמו בשעת שאלה עדיפה, משום דחימייתי לה לרשותי, כי בזמן השאלה הוא מכריז אותה לרשותו של השואל, וזה השעה שמחייבת אותו אחר כך לשלם. אבל על זה הגמרא שואלת, אדרבה, אולי נאמר שעת האונס של שבורה או מתה עדיפה, אז יהיה הזמן שקובע לפתור אותו עם בעליו אמו, שכן בזמן האונס הוא מתחייב באונסיה, כי אז נהיה האונס, אז היא מתה. אז הגמרא מנסה לתרץ, אם לא שהייתה שעת השאלה, שבורה או מתה מה יביד, למה שהשואלת, למה שבאדם יהיה חייב כשהבהמה של השכן שלו מתה? כל מה שהוא מתחייב זה בגלל שהוא שאל את הבהמה הזאת מהחבר שלו, מהשכן שלו. אז אם לא שאלה, שבורה או מתה מה יביד, אבל גם זה הגמרא שואלת על הצד השני, מה אתה אומר שזמן השאלה קובע, כי אז נכנסת לרשותו? אז מה, ואם הייתה נכנסת לרשותו ולא היה קורה שום דבר? אליו שבורה או מתה, שאלה מה יביד, מה היה גורם זה שהוא שאל את הבהמה, כדי שזה יחייב אותו אחר כך? לכן הגמרא מתרצת, אפילו האחי, בכל זאת, בעליו אמו בשעת שאלה עדיפה לפתור אותו מאשר בעליו אמו בשעת האונס, שכן משעת משיכתה, משעת שאלה, הוא מתחייב במזונותיה. וכמו שמבארים המפרשים, שאז היא בעצם נכנסת לרשותו והוא מתחייב באחריותה, ולכן זה הזמן שקובע. זה דרך אחת להעמיד למה קבענו שכשהתורה אומרת בעליו אמו, כדי שהוא יהיה פטור, זה זמן השאלה. רבה שהיא עושה את זה יותר קצר, והוא אומר, איך אני יודע שמה שהתורה מקפידה שיהיה בעליו אמו כדי לפתור אותו זה זמן השאלה? כי הרי קרא, הפסוק אומר, וכי ישאל איש מאים רעהו. ממנו הוא שואל, לא שואל את רעהו, הוא שואל ממנו משהו. לוקח ממנו משהו בהשאלה. ולא את רעהו אמו, אז שלם ישלם, תדייק מזה. אם הוא שאל גם את רעהו אמו, פטור. הוא שאל את רעהו אמו. זאת אומרת, מתייחסים לזמן השאלה ולא לזמן האונס. שואלת הגמרא היא, אחי, אם מכאן לומדים שזמן השאלה אם בעליו אמו פותרת, אז למה צריכים לכתוב בעליו אין אמו ואם בעליו אמו? למה לי? מספיק, עצם זה שכתוב כאן, וכי ישאל איש מאם רעהו. אתה כבר מבין שהוא לקח ממנו משהו, לא שהוא לקח אותו. מה צריך להוסיף אחר כך? בעליו אמו, אז כך וכך, בעליו אין אמו, כך וכך. אנחנו כבר יודעים לבד את הדיוקים האלה מהמילים, מאם רעהו. מתרצת הגמרא, אי לאו הנח, אם לא הפסוקים של בעליו אין אמו, והפסוק ואם בעליו אמו, הווה אמינא, אני הייתי סבור לומר, היי, מה שכתוב מאם רעהו, אורחי דקראו, זה דרך הפסוק, לומר, וכי ישאל איש, מי אתה רוצה שהוא ישאל את זה? מאם רעהו? לא הייתי מדייק כאן איזשהו דיוק. והייתי אומר שגם אם בעליו אמו חייב, אבל מכיוון שהמשך הפסוקים מלמדים שבבעלים הוא פטור, מהסתירה של הפסוקים לומדים שהפטור של בעליו אמו זה באחד משני הזמנים, הפסוק מאם רעהו בא לברר על איזה מבין שני הזמנים, מי מביניהם קובע כדי לפטור, הזמן הוא זמן וכי ישאל איש מאם רעהו. כשהוא שאל בזמן השאלה, אם הוא שאל רק מאם רעהו ולא גם את רעהו, בעליו לא היה אמו, שעת שאלה,
אז הוא יהיה חייב, אבל אם היה בעליו אמו בשעת השאלה, הוא יהיה פטור. מה מביאה כאן עכשיו סדרה של שאלות בנושא הזה של הפטור של בעליו אמו? ובהתחלה הגמרא מביאה באי רמי בר חמה ארבע שאלות שלפי דעת רש"י זה לגבי אם הוא יהיה פטור באונס במקרים הבאים. השאלה הראשונה, אם אדם רשע והוא שואל את הבהמה לעבירה כדי לרובעה, מה הוא? האם הוא מתחייב באונס? כמו שואל. מצד אחד, כדי שיילי אין שי באינן, התורה מחייבת אם הבהמה מתה באונס, נשברה או מתה או שהיא נשבתה בכוח, זה רק שהוא שאל באופן שהדרך שרגילים בני אדם לשאול, והדרך היא למלאכה. ולאחי, לזה לא שאל אינשי, לזה לא, אנשים לא שואלים לזה, ולכן הוא לא יהיה חייב באונס. עוד דילמה, מצד שני אפשר לומר, תאמה, מהי, מה הסיבה שהתורה מחייבת את השואל? משום שיש לו הנאה על ידי השאלה, למה שואל מתחייב בהכי הרבה מקרים? דיינו, למה הוא מתחייב באחריות כל כך גדולה? אפילו שומר, אם הוא לא מקבל תשלום, בסך הכל צריך להיזהר לא לפשוע. אם הוא מקבל תשלום, הוא צריך להיזהר שהיא לא תיגנב או תעבד. אבל להתחייב אם היה איזשהו מקרה אונס, זה אף אחד לא מתחייב, רק שואל, מה הסיבה? כי כל הנאה שלו. אז אם כן, מה פה יש כל הנאה שלו? השואל לא צריך לשלם כלום, והוא מקבל את העבודה של הבהמה, או את ההנאה מהחפץ, מהכלי שהוא לקח בהשאלה. וגם כאן, היי נמי, אותו רשע, היית להנאה, בסך הכל הייתה לו הנאה, הוא לא צריך פה לשלם שכירות או משהו כזה, אז אולי הוא יתחייב גם כמו כל שואל באונסיה. שאלה שנייה, אם הוא לקח אותה בהשאלה, את הפרה, כדי לראות בה עשיר בפני בעלי בתים, כדי שיסמכו עליו ויתנו לו הלוואות, ייתנו לו סחורה, על מנת שכשהוא ימכור אותה הם ישלם, מה הוא? האם מתחייב באונסין כמו שואל? מצד אחד, ממון הבינן והעיקר. הוא צריך לשאול מחברו ממון, והוא שאל בהמה שהיא שווה פרוטה, היא שווה ממון. או דילמה, או שנאמר, ממונה דאית לי הנאה מיני בינן. שישאל מחברו בהמה שיש לו הנאה ממנה עצמה, שהוא משתמש בה וחורש בה, או עושה בה מלאכה. וכאן, לקה, כאן אין את זה. שאלה שלישית, אם האדם לקח פרה, בהשאלה כדי לעשות במלאכה ששווה פחות מפרוטה. מהו? האם הוא מתחייב באונסיה? צד אחד, היא בעצמה שווה פרוטה. ממונה בעינה אנחנו צריכים שהוא ייקח השאלה מחברו ממון ששווה פרוטה ואיקה, או דילמה, או שנאמר שצריך שהוא יעשה במלאכה ששווה פרוטה. כל פחות מפרוטה לא כלום היא. ואם נאמר שצריך דווקא שתהיה לו ממנו הנאה ששווה פרוטה, עדיין יהיה לנו ספק אם הוא שאל שתי פרות בשביל לחרוש, ולעשות בשתיהן יחד שווה פרוטה, מהו? אם הוא מתחייב באונסים כמו שואל. מצד אחד מי אמרינן, זיל בתר שואל ומשאיל. בין השואל והמשאיל, היו כאן שתי פרות שעשו שווה פרוטה, ואיקה יש כאן שווה פרוטה. או דילמה, או שנאמר, זיל בתר פרות, אתה צריך ללכת על כל פרה בפני עצמה, אם היא הביאה לו הנאה של שווה פרוטה, וכל אחת מהם, כל חדה וחדה, לכמה מונה, אין כאן הנאה בשווה פרוטה, ואם כן הוא לא התחייב באונסיה. כל ארבע שאלות האלה נשארו בספק. עכשיו, הגמרא מביאה סדרה של חמש שאלות, לעניין הפטור של בעליו אמו. על שתי השאלות הראשונות היא לא מביאה הכרעה, אבל השלוש השאלות האחרונות יש עליהן הכרעה. שאלה ראשונה, אם הוא שאל פרה משותפים, ונשאל לו למלאכתו רק אחד מהן, אחד מהשותפים. מהו, האם זה כבר פותר את השואל מאונסין, שאחד מהבעלים אמו, זה נקרא בעליו אמו. מצד אחד אולי נאמר, כולו בעליו בעינן, שכל הבעלים של הפרה יהיו עם השואל במלאכתו, וכאן הלקה, זה רק אחד מהם, אמו במלאכתו. או דילמה, או שנאמר, מההוא פל גדידי, מאותו חצי שצריך לשלם לאותו שותף שנשאל איתו למלאכתו, מהם מפטר מזה הוא יהיה פטור בגלל שבעליו אמו.
ספק שני, שותפים בקרקע, ששאלו יחד פרה אחת, כדי לחרוש בקרקע המשותפת שלהם. ובעל הפרה נשאל לאחד מהם, משני השותפים, למלאכתו שלו, שהיא לא של השותפות. מהו? אז לקחו פרה והשאלה שניהם, אבל בעליו היה אמו של אחד מהשותפים בשביל למלאכתו. מצד אחד, כולו שואל בעינן ולקה, שהמשאיל יהיה נשאל לכל השואלים שלקחו את הפרה, וכאן הוא רק נשאל לאחד מהם, או דילמה, או נאמר, בהי פלגה דשיילי, מי את מפטר? כנגד אחד השותפים, חצי מהפרה, שאצלו היה בעליו אמו עם אחד מהשותפים, מזה יהיה פטור. השאלה הזאת היא גם כן נשארת בספק. כעת מביאה גמרא את השאלה השלישית, הרביעית והחמישית, שהשאלה השלישית והרביעית מביאים ביחד תירוצים, ואחר כך מביאים את השאלה החמישית ותירוץ עליה. שאלה שלישית, אדם שאל מהאישה פרה, שלפני שהתחתנה הפרה הזאת הייתה שלה, כשהתחתנה היא הכניסה את הפרה הזאת לנישואים שבינה לבין בעלה, והפרה הזאת הפכה להיות נכסי מילוג. הפרה שייכת לאישה, אבל הבעל נהנה מהתוצאות והפירות של הפרה. עכשיו, האדם בא ולוקח בהשאלה את הפרה, ממי הוא לוקח את הפרה? מהאישה. עכשיו, הפרה לא לגמרי רק של האישה, כי הרי היא משועבדת לבעל לאכילת פירות. ונשאל בעלה למלאכתו של השואל. הבעל הוא הלך והיה אמו עם השואל במלאכתו. וכן, אותה שאלה, אישה ששאלה פרה כדי לחרוש בה בקרקע של נכסי מילוג, שהקרקע עצמה היא שלה ובעלה אוכל פירות, ונשאל המשאיל לבעל למלאכתו של הבעל. זה בעצם אותה שאלה. מהו? האם השואל נפטר מאונסין משום בעליו אמו? כי הרי מה שיש לבעל קניין כאן בפרה או בקרקע זה קניין פירות, שהוא מקבל את מה שנוצר, הדברים שאפשר לייצר מהנכסים האלה. האם הקניין הפירות שיש לבעל כקניין הגוף דמי הוא נחשב בעלים של הפרה או הקרקע? וכששואל, כשאחד שואל את הפרה או הקרקע והבעל עשה לו מלאכה והיה אמו, או כשאישה שואלת את הפרה לחרישה קרקע של נכסי מילוג והבעל שלה שאל את בעליה אמו, זאת אומרת בשתי השאלות, האם זה נחשב פטור של בעליו אמו או לא, או שנאמר שקניין פירות לא נחשב כקניין הגוף והבעל לא נחשב בעלים, לא שייך כאן הפטור של בעליו אמו. זה קודם כל השאלה, השאלה השלישית. בעצם השאלה כאן היא לגבי הבעל שיש לו זכות בפירות, האם הוא נחשב בעליו של אותו דבר, של הפרה או של הקרקע, שיש לו זכות בפירות שלהם, האם הוא נחשב בעלים? ומזה נובעות בעצם שתי השאלות, שבעצם תת שאלה של שאלה אחת, והגמרא תכף תביא לזה הכרעה. הספק הרביעי, שגם עליו הגמרא מיד תביא הכרעה. אמר לי, רבינה לרבשי, בעל פרה האומר לשלוחו, מישהו בא לוקח ממני עכשיו את הפרה, אני מבקש ממך בתור שליח, אתה לך תעזור לשואל, צא וישאל לי עם פרתי, אתה תהיה זה שיעזור לשואל. מהו? האם זה נקרא בעליו אמו? כי הרי השליח של הבעלים היה אמו. האם השואל פטור מאונסין? האם בעליו ממש בעינה שיהיה אמו? האם זה אנחנו צריכים כדי לפתור? וכאן לקה, כי השליח שלו היה, או דילמה או שנאמר, מה פירוש, שלוחו של אדם כמותו, ואיקה, יש, זה נקרא כמו בעליו אמו. מביאה הגמרא הכרעה לשתי השאלות האלה האחרונות, גם לשאלה השלישית לגבי האם קניין פירות נחשב כמו שיש לו קניין הגוף, וגם לעניין עם שלוחו של אדם כמותו לעניין זה. אמר לרב אחא, ברי דרב אביה לרב אשי,
לגבי השאלה על בעל בנכסי מילוג, זה תלוי בוויכוח בפלוגתא דרבי יוחנן וריש לקיש, לגבי, ושהגמרא תכף תפרט, ולגבי השאלה לעניין האם שלוחו של אדם כמותו לעניין בעליו אמו, זה גם בפלוגתא של מי? דרבי יונתן ורבי יושיע. לגבי הבעל בנכסי מילוג, האם קניין הפירות שיש לו, זה נחשב שיש לו בעלות או לא, זה בוויכוח בפלוגתא דרבי יוחנן וריש לקיש, והגמרא מביאה את הוויכוח דאיתמר. המוכר שדהו לחברו, אבל רק לפירות. זה כמו שכירות. אתה תקבל את הפירות, אבל השדה תישאר שלי. ככה שנתיים, שלוש. טוב, יש שם פירות משיבת המינים. התורה אומרת, פשט כי תבוא, ספר דברים, שאדם שיש לו בשדה אילנות של שיבת המינים, למשל תאנה, והוא רואה תאנה שביקרה, הראשונה שחנתה, קורך עליה גמי, איזה חוט אדום, סמן אותה, זו הראשונה שגדלה לו כאן, אחרי ההשקעה הגדולה, ואותה הוא מקדיש להשם, והיא מצוות ביקורים. עכשיו הוא עולה לירושלים, ויש מקרא ביקורים, וחלק ממקרא ביקורים הוא מודה להשם על האדמה שנתת לי. רגע, רגע, זה האדמה שנתת לי? אני מקבל את זה רק בתור שאני זוכה בפירות, אבל הקרקע עצמה שייכת לחבר שלי, לא שייכת אליי. האם אני יכול לומר מקרא ביקורים? האם קניין הפירות שיש לי בשדה, זה נחשב שיש לי בעלות על השדה? כקניין הגוף? רבי יוחנן אומר כן. מביא ביקורים מהפירות וקורא עליהם מקרא ביקורים. ויש לקיש אומר, מביא ביקורים מהפירות האלה ואינו קורא מקרא ביקורים. רבי יוחנן אומר, מביא וקורא, כי לפי דעתו, כמו שאמרנו, קניין פירות זה נחשב ממש בעלות, כקניין הגוף דמי. וריש לקיש אומר, טוב, מביא ודאי, אבל זה בכל זאת, זה אחד מהדברים שחייבים בפירות, זה כמו שאדם נותן תרומות, מעשרות, מביא ביקורים, אבל ואינו קורא, כי קניין פירות לאו כקניין הגוף דמי, הוא לא יכול לומר, הנה הבאתי את תחילת, ראשית, פרי האדמה, האדמה שנתת לי, אומר ריש לקיש, זה לא האדמה שלך, יש לך קניין פירות, זה מאוד יפה, אבל אין לך בעלות על האדמה. וזה גם תלוי בוויכוח, האם הבעל נחשב, בנכסי מילוג של אשתו שיש להם רק זכות של פירות, האם הוא נחשב בזה שיש לו בעלות. עכשיו לגבי השאלה הרביעית, האם שלוחו של אדם כמותו לעניין בעליו אמו פותר, אז זה בפלוגתא בוויכוח דרבי יונתן ורבי יושיע, דתניא ברייתא. בעל האומר לאפוטרופוס, תראה, אני עכשיו נוסע לחוץ לארץ תקופה ארוכה, ואתה תהיה ממונה שהאישה והילדים שלי יהיה להם מזונות ברווח, ואני אומר לך עוד דבר, תראה, התורה בספר במדבר, פרשת מטות, נותנת לי בתור בעל את הכוח, כשאני שומע את אשתי נודרת איזה נדר בתנאים מסוימים, לא ניכנס כרגע לתנאים איזה נדרים הוא יכול להפר, יש נדרים מסוימים שהתורה נותנת לי כוח בתור בעל, אם אני שומע את אשתי נודרת או איזה בת עד גיל מסוים נודרת, אני יכול לומר לה, הנדר שלך מופר, לא צריך אפילו ללכת לחכם, שיתיר, לא צריך למצוא איזה היתר, אני פשוט אומר לה, הנדר הזה, דברים בטלים ומבוטלים, מופר לך, מופר לך, וזהו. עכשיו אני אומר לך, תראה, אני נוסע. אני רוצה שאתה תפר את נדרי אשתי. כל הנדרים שאשתי נודרת, מכאן עד שבוע במקום פלוני, אפר לה במקומי, והאפוטרופוס אפר לה. יכול יהיו מופרים, כי הוא שליח, שלוחו של אדם כמותו? לא. תלמוד לומר, אישה, היינו בעלה, האיש שלה, יקימנו ואישה יפרנו, לא על ידי שליח, אלה הם דבריו של רבי יושיע. רבי יונתן אומר, יש מושג ששלוחו של אדם כמותו, מצינו בכל מקום ששלוחו של אדם כמותו, גם לגבי הפרת נדרים, גם לגבי בעליו אמו, אם הוא שליח של הבעלים להיות אמו עם השואל, לפי דעת רבי יושיע, זה לא נקרא בעליו אמו, אבל לפי דעת רבי יונתן, זה נחשב בעליו אמו. מביאה הגמרא את הספק החמישי והאחרון בסדרה של הספקות לעניין בעליו אמו, וגם בזה הגמרא מביאה הכרעה, וכאן היא מביאה את זה מיד. אמר לי רב איליש לרבה, האומר לעבדו, עבד הכנעני שלו, צא וישאל עם פרתי. מישהו בא לוקח את הפרה שלי בהשאלה, הוא רוצה שאני אבוא יעזור לו. תראה, בכל זאת הפרה שלנו יש לה כל מיני טבעים מיוחדים, צריך מישהו שיבוא ויעזור, אני רוצה אתה בתור עבד, לך תעזור לו, אני יש לי הרבה עיסוקים לעשות. מהו? האם זה שהעבד של הבעלים היה אמו, אם השואל, פותר אותו משום בעליו אמו?
טיבאי, הספק הזה זה לפי המאן דאמר, שבפרשת בעליו אמו אומרים שלוחו של אדם כמותו. עדיין זה לא ברור לנו שהעבד הזה נחשב בעליו אמו. וטיבאי למאן דאמר שבפרשת בעליו אמו שלוחו של אדם אינו כמותו, עדיין יכול להיות שכאן אצלנו זה כן יהיה חשוב בעליו אמו. טיבאי למאן דאמר שגם בפרשת בעליו אמו שלוחו של אדם כמותו, הנמילי, דווקא איזה שליח כמותו, דבר מצווה הוא, שהוא מחויב בכל המצוות כמו הבעלים. אבל עבד כנעני, שהוא לא מחויב בכל המצוות כולם, אלא רק במצוות שהם לא תעשה, או מצוות תעשה שלא תלויות בזמן, הוא לא חייב ממש בכל המצוות, כמו שמפורש במסכת קידושין דף חפטט בדיוק. דלאו בר מצווה הוא כמו הבעלים, כאן לא אומרים שלוחו של אדם כמותו, או דילמה או שנאמר. אפילו לפי המנדה אמר בפרשת בעליו אמו, אין שלוחו של אדם כמותו, הנמילי, דווקא שליח ישראל. אבל עבד כנעני, יש כלל, יד עבד כי יד רבו דמיה. אז אם כן אומר שהוא נחשב בעליו אמו, כשהעבד נמצא אמו, אמר לי רבה לרב איליש, יש לי תשובה לשאלה שלך. מסתבר לומר, יד עבד כיד רבו דמיה, וזה נחשב בעליו אמו, והוא יהיה פטור. מביאה הגמרא שתי שאלות ששאל רמי בר חמה, הפעם ממוקדים בנושא של בעל, שיש לו זכות לאכול פירות מנכסי אשתו, נכסי מילוג. הגמרא מביאה שתי שאלות שרמי בר חמה הסתפק בהם לגבי זה, לגבי אותו בעל. שאלה ראשונה, בא רמי בר חמה, בעל בנכסי אשתו, אוכל פירות בנכסי אשתו, או אם יש לה נאמר פרה, אז הוא חורש בה. האם הוא נחשב שואל, הווי או סוחר? הווי, מה הסחירות שהוא משלם? הרי זה שהוא מקבל פירות מנכסי מילוג, זה בתמורה להתחייבות שהוא מתחייב שאם היא טיפול בשבי חלילה הוא יפדה אותה. אולי נחשב ההתחייבות הזאת כמו סחירות? רמי בר חמה היה מאוד חריף. ובהתחלה רבה הבין שהשאלה היא, האם אם כשהבעל משתמש נאמר בפרה של נכסי מילוג של אשתו והיא מתה מחמת אונס הפרה הזאת, שאלה היא האם יש לו דין של שואל שחייב באונסין או של סוחר שפטור באונסין. ככה רבה היה סבור שזאת כוונת שאלתו של רמי בר חמה. לכן אומר רבה, לפום חורפה, לפי החריפות של רמי בר חמה, שבשת ומייר בשאלה שלו ולא יין ביפה. ובעצם יש כאן שיבוש, בעצם אין כאן שום הבדל, כי ממה נפשך? אם אתה אומר שהבעל שואל בנכסי מילוג של אשתו אבי, הוא יהיה פטור מלשלם באונס, כי הרי שאלה בבעלים היא, כשהם מתחתנים, היא משתעבדת לו לעשות את המלאכות שהיא מתחייבת לו, ושאלה בבעלים פטור, ואם הבעל סוחר אבי, גם עדיין זה שכירות בבעלים היא ופטור. אלא מבארת הגמרא, בהתחלה אפשרות אחת להסביר מה הייתה השאלה של רמי בר חמה, ואחר כך מביאה את המסקנה, באמת את הכוונה של השאלה. בהתחלה מנסה הגמרא לומר, כי כמה בא אלי לרמי בר חמה, האם הבעל בנכסי מילוג של אשתו סוחר או שואל? מדובר כאן דאגר מינה פרה. לפני שבכלל התחתנו, הוא היה צריך פרה, חיפש מישהו שיזכיר לו פרה, ואמרו לו, יש איזה אחת שיש לה פרה, הפרה שלה עובדת מאוד טוב, הלך שכר את הפרה ממנה. ואיכשהו זה התאים, ועד ארנז בהם התחתנו. עכשיו, השאלה היא, האם שואל הווה או סוחר הווה? האם הבעל שואל הווה בנכסי מילוג מזמן הנישואין? ואת היא השאלה בבעלים, כעת מזמן הנישואין, הפרה עכשיו אצלו נמצאת בהשאלה, מעכשיו והלאה, והיא מפקיעה את הסחירות שלו בבעלים שהיה לפני הנישואין, אז אם כן נמצא. לפני שמתחתנו, כשהוא בא לזכור את הפרה, כל כבודה בת מלך פנימה,
הוא לא העלה בדעתו לרגע אחד לבקש מהנערה הזאת שתבוא ותעזור לו, מה פתאום? אלא מה? יש לה פרה טובה, לקח את הפרה, לא ביקש ממנה שתבוא ותעזור לו. זה היה שלא בבעלי. עכשיו כשהם התחתנו, מתחילה מציאות חדשה, כי מי עכשיו הוא נחשב שואל? אם נאמר שבעל בנכסי אשתו שואלה, אז מי עכשיו זה שאלה? עכשיו, הם נשואים, אז עכשיו שאלה בבעלים, כי עכשיו משועבדת לו למלאכות שמתחייבת, מאז שהם נשואים. אז אם כן, זה נקרא מעכשיו והלאה, בעלה ואמו, או שנאמר, דילמה, סוחר אבי, הוא עדיין עכשיו סוחר, גם בעל בנכסי אשתו, ואם כן, הסחירות הראשונה שלפני הנישואים, כדי קיימה קיימה, עדיין עומדת, כיוון שבזמן תחילת הסחירות, זה היה שלו בבעלים, הוא מתחייב בתשלומים. אבל גם את האפשרות להעמיד בצורה הזאת, את השאלה של רמי ברכה מהגמרה, דוחה. ומה ישנה, מה זה שונה, דהי שואל הווי, אם אתה מגדיר את הבעל בנכסי מילוג של אשתו, שהוא נחשב שואל, אתה אומר דעתי שאלה בבעלים, ומפקה לסחירות שלו בבעלים. מעכשיו מתחיל כאן איזשהו סדר חדש בינו לבינה, שמעכשיו נשואים ומעכשיו הוא הופך להיות שואל, ועכשיו זה שאלה בבעלים ולכן אתה מחשיב את זה בעליו אמו ופותר אותו, וזה מפקיע את מה שהיה עד עכשיו סחירות שלו בבעלים שעד עכשיו הוא היה חייב. גם אם נאמר סוחר, נעמי אבי בנכסי מילוג, זה מתחילה עכשיו סחירות חדשה. בזמן הנישואין. זה לא אותה סחירות שהייתה קודם. אז שתבוא הסחירות בבעלים של אחרי הנישואין, תהיה סחירות בבעלים, וטיפוק, תבטל, תפקיע לסחירות שלא בבעלים שקדמה לנישואין. ומי עכשיו והלאה, זה כן יחשב סחירות בבעלים. אלא מעמידה הגמרא את המקרה שבו באמת יש להסתפק בספק של רמי בר חמה. כי כמי באיה לרמי בר חמה, השאלה האם הבעל נחשב שואל או שהוא נחשב סוחר. באיזה מקרה זה מדובר? כגון דאגרה היא פרה מאלמה. היא הייתה צריכה פרה. לקחה פרה בסחירות ממישהו. והדרנס בה, עכשיו הם התחתנו. עכשיו, יש הבדל גדול כשהבעל משתמש בפרה המוזכרת של אשתו מלפני הנישואין. שאתה מוזכרת לאשתו לפני שמתחתנו. אם הוא נחשב שואל, או שהוא נחשב סוחר, יש לזה משמעות. כי בעצם אשתו נחשבת שהיא סוחרת. וכשהיא נותנת לבעלה להשתמש בפרה המוזכרת שלה, שהיא סחרה, אז אם הוא נחשב שואל, זה סוחר שמסר לשואל. ואם הוא נחשב סוחר, אז זה סוחר שמסר לסוחר. בדף למדהי יש במשנה סוחר, ויכוח בין חכמים לבין רבי יוסי לגבי סוחר שמסר לשואל. אדם סחר פרה מחברו ומישהו בא ביקש ממנו את החול, בבקשה להשאיל לי את הפרה הזו, פרה מוסתרת, בסדר בכל זאת, אני רוצה אותה בהשאלה ממך מהסוחר, והסוחר נתן את הפרה בהשאלה לאיזה שכן, לאיזה חבר, הפרה מתה, באונס. עכשיו, הסוחר פטור באונסין, אבל שואל חייב באונסין. אומרת המשנה, לפי דעת חכמים, הסוחר מגיע למזכיר ואומר לו, פרה מתה באונס, אני פטור. אתה מוכן להישבע שהיא מתה באונס? כן. אומרים חכמים, בסדר. הוא נשבע למזכיר שהפרה מתה באונס והוא פטור. אבל עכשיו הוא מגיע לעשות חשבון עם השואל. שלום הרב. לקחת ממני פרה בהשאלה, נכון? כן. נו, ומה קרה? אתה יכול להמשיך את הסיפור? מה פירוש היא מתה? מה אתה רוצה? אבל אתה שואל, שואל חייב באונסין, שלם! מה, זה פרה שלך, תגיד לי? למה שאני אשלם לך? מה זה אכפת לך פרה שלי, פרה של אבא שלי? תשלם! אתה שואל, שואל חייב באונסין? אומרים חכמים, כן, הוא ישלם. פילי פליים. אמר רבי יוסי, מה זאת אומרת שישלם? נמצא זה עושה סחורה בפרתו של חברו? אתה לקחת משהו, פרה בסחירות מחברך, ואתה עכשיו מרוויח את דמי הפרה ששואל צריך לשלם לך? לא, תחזור פרה לבעלים, משלמים את הפרה, השואל משלם לבעלים, לא לסוחר.
מכאן זה המקרה שמדובר. האישה הזאת שכרה פרה, וכעת מעבירה את זה בהשאלה או בסחירות לבעלה. הליבא דרבנן, לפי דעת רבנן דאמרי, שהם אומרים, סוחר שהשאיל לשואל, אדם היה לו פרה מוזכרת והוא נתן אותה בהשאלה לשואל, והפרה מתה באונס אצל השואל, הוא משלם לסוחר את דמי הפרה, והסוחר לא צריך לשלם כלום לבעלים, כאן לא תיבע אלך, לא יהיה לך שאלה, ודאי שהבעל לא צריך לשלם כלום, בוודאי שאלה בבעלים היא. הבעל לא צריך לשלם לאישה, אף על פי שאם אנחנו נחשיב את זה כמו שאלה, שהוא חייב באונסין, אבל כאן, כיוון שכשמתחתנו היא מתחייבת לו למלאכתו, זה נקרא שאלה בבעלים. ועם הבעלים שהזכיר את הפרה לאשתו אין לו שום דין ודברים, וגם אשתו אין לה שום דין ודברים, כי הרי זה אונס, והיא פטורה באונס, היא הרי היא שכרה, סוחר פטור באונס. כי איתי בא אלך, הספק של רבי בר חמא יהיה במקרה הבא. הליבא דרבי יוסי, לפי דעתו של רבי יוסי, שצועק לחלל העולם, כיצד זה הסוחר עושה סחורה בפרתו של חברו? אתה עכשיו משלם 10 דינרים דמי סחירות על הפרה הזאת, שימצאת אצלך בסחירות, עכשיו נתת אותה בהשאלה למישהו, והיא מתה, ההוא עכשיו משלם לך 500 דינרים, דמי כל הפרה, איזה מין דבר זה? לא מסתבר בכלל. ישלם את זה לבעלים. השואל חייב לשלם, בסדר, למה צריך לשלם לך? שלם את זה לבעלים. תחזור פרה לבעלים הראשונים. כאן, השאלה של רמי בר חמא, במקומה הנשגב והחריף והנפלא, היא מונחת. מהי? האם הוא נחשב בעל בפרה ששכרה אשתו שואל אבי, הוא חייב לשלם לבעל הפרה אם הפרה מתה באונס, או סוחר אבי, כיוון שהוא סוחר, הוא גם כן פטור באונסין. אמר רבה, יש לי תשובה. כאן אני כבר לא אומר לפום חורפי שבשת, יש באמת הבדל אם הוא שואל או שהוא סוחר, יש הבדל, וזו שאלה כל כך טובה, אבל יש לי תשובה על השאלה הזו. בעל בנכסי מילוג של אשתו לא שואל אבי ולא סוחר אבי, אלא מה הוא כן? לוקח, קונה אבי. זה כמו שהוא קנה מהאישה, הוא פטור מלשלם לבעלים. ואיך אני יודע את זה? מדברי רבי יוסי ברבי חנינה. דמר רבי יוסי ברבי חנינה, כשהיו החכמים באושה, בעיר אושה, הם שם תקנו תקנה, התקינו. האישה שמכרה בנכסי מילוג בחיי בעלה. אישה יש לה איזה שדה, לפני שהתחתנה היה לה שדה, התחתנה, עכשיו השדה הזאת היא נשארת שלה, רק שהבעל אוכל פירות, וזה נחשב נכסי מילוג. היא הולכת לוקחת את השדה, מוכרת את זה למישהו. מוכרת את זה למישהו. מה זאת אומרת את מוכרת? מה זאת אומרת? זה שלי. כן, אבל אני צריך לאכול פירות. לא אמרתי עכשיו. עכשיו יש לך זכות של אכילת פירות, תמשיך לאכול פירות. יאכלו ענבים, תאנים ורימונים ויסבאו. אין שום בעיה. אבל אחרי שהבעל אמור למות, אז כבר לא יהיה לו זכות בפירות. זה יעבור לקונה. ואם האישה תמות, מה אמור לקרוא אז? בסדר, אז זה אמור לעבור לקונה, כי עכשיו כבר אין שיעבוד שהשדה משועבדת לבעל, כי כבר זהו, זה כבר לא, כבר הוא לא נשוי איתה. אז אם כן, זה היה אמור להיות שזה עובר לקונה. תקנו חכמים שהבעל שיורש את נכסי אשתו מהתורה, מוציא את נכסי המילוג שהיא מכרה מיד הלקוחות. למה? למה? עד עכשיו היה לך זכות אכילת פירות? הייתם נשואים. אבל עכשיו אתם כבר לא נשואים, אין לך כבר זכות אכילת פירות. אם נאמר הייתם מתגרשים, היא הייתה לוקחת את השדה עם הפירות והיא הולכת הביתה, לבית אביה כינוריה. עכשיו שהיא מתה, למה שאתה תקבל? טוב, אם באמת השדה הייתה נשארת שלה, אתה הייתה יורש, כמו דיני הירושה שהבעל יורש לשתו, בסדר. אבל פה זה כבר לא הייתה שדה שלה, היא מכרה את זה לקונה. תקנו חכמים שהבעל הוא כאילו הראשון שקנה. הוא כאילו הקונה הראשון.
אתה קנית שדה שכבר הייתה קנויה לי. אז אם ככה אתה רואה שבעל נכסי אשתו לוקח הרי. ואם כן, הוא באמת יהיה פטור מלשלם לבעלים. שאלה שנייה, באי רמי בר חמה לגבי בעל בנכסי מילוג של אשתו. לגבי דיני מעילה, אדם שיש לו חפץ של הקדש. קחו את החפץ הזה ואמרו שהוא יהיה קדוש להשתמש בו בבית המקדש. עכשיו, אם באדם בטעות ישתמש בחפץ, או שהוא ייתן את זה למישהו, יוציא את זה לחולין, ונחשב שהוא מעל, הוא נהנה באיסור מהקדש. אם זה בשוגג, הוא חייב לשלם את מה שהוא נהנה, להוסיף תוספת חומש ולהביא שם מעילות. עכשיו, אישה קיבלה נאמר בירושה את כל הנכסים של בעלה, והיה שם איזשהו חפץ של הקדש. האבא לא ידע שהוא הולך למות. אדם לא יודע, אחד מהדברים שנסתרים מכל אדם זה שהשם ישמרנו ויצילנו ויאריך את יומנו ושנותינו בטוב ובנעימים, זה יום המיטה. ולכן הוא אף פעם לא אמר למשפחה שלו, תיזהרו אחרי ה-120 לא להשתמש עם החפץ הזה, הוא של הקדש. עכשיו, הוא עזב את העולם, לא היה לו בנים, בת שלו ירשה אותו. עכשיו, היא קיבלה בירושה את החפץ הזה של ההקדש. עכשיו היא מתחתנת, ובעלה זוכה שהוא יכול להשתמש עם הנכסים שלה, כמו נכסי מילוג, יש לו קניין פירות. בעצם החפץ של ההקדש הזה לכאורה יוצא מרשותה לרשות הבעל. וכשחפץ של הקדש יוצא לרשות של מישהו אחר, זה נחשב מעילה, ומי שעושה את זה בשוגג, חייב לשלם מה שהוא נהנה ולהוסיף חומש ולהביא שם מעילות. שאלה היא מי מעל? הגמרא הבינה שכנראה אחד פה מעל. אומר רבא, אף אחד לא מועל. מה למעול? אם לא ישתמשו בנכסים של ההקדש, עצם זה שכעת הבעל יש לו זכות להשתמש בנכסים, נכסי מילוג של אשתו, אם עכשיו מישהו יבוא ויודיע לו, אתה התחתנת עם האישה הזאת? עכשיו יש לך את כל הנכסים שלה, זה נכסי מילוג שלך? אני יודע שאבא שלה הקדיש איזה חפץ, בין הנכסים שלה יש חפץ של הקדש, אתה יודע שזה עבר אליך, שאת אומרת שיש לך זכות להשתמש עם זה כמו נכסי מילוג של אשתך, אז בעצם זה נחשב שזה יצא מרשות ההקדש, ויש כאן מישהו שמעל. אומר רבא, לא, אף אחד כאן לא מעל. לימול בעל, מה תאמר הבעל? מעלת בהקדש, כשזה עבר לרשותך, כשהנכסים השתעבדו אליך כמו כל הנכסי מילוג, לא, אני לא מעלתי, דתר אני חלי דליקני, דאיסור לא נחלי דליקני, אני לא מחפש לזכות בנכסים של איסור, רק בנכסים של היתר. ואם תאמר שהיא תמעול, היא, כי היא קנתה לו, נכסי הקדש נפלו לה מבית אביה, היא מצידה, לא רוצה להקנות לו גם את הנכסי היתר שלה. דתר אני לא נחלה דליקני, אלא חכמים תקנו את זה בעל כורחה. אם תיתן ותאמר, נמעלו בית דין. כי בית דין הרי, כשהיו באושה, תקנו שהבעל נחשב כמו קונה בנכסי אשתו. זה יצא בגלל התקנה שלהם, מרשות האישה לרשות הבעל, שהוא נחשב כמו לוקח, כמו הקונה. כי עבדו רבנן תקנת, מה שהם תקנו באושה, ואמרו שהבעל בנכסי אשתו לוקח, והם לא תקנו את זה אלא להתרה, בדברים של היתר, אבל לאיסורה, לעניינים של איסור, לא עשו את התקנה הזאת, לא עביד רבנן תקנת. אלא באמת, אומר רבא, אף אחד לא מועל. אף אחד לא מועל. למה? זה שזה עבר מרשות האישה להשתעבד לבעל, כמו כל הנכסי מילוג, קודם כל זה לא עבר, כי הוא לא רוצה לזכות בזה. רק בדברים של היתר הוא רוצה לזכות. אבל מה כן? אם בשוגג, בלא כוונה, הבעל כעת השתמש עם הנכסים של ההקדש, אז הוא ימעל לכשיוציא את נכסי ההקדש לחולין. אבל תשאל מה הוא שוגג? נכון? אבל בהקדש, גם מעילה בשוגג חייבים. מידי דהבה, כמו שאנחנו מוצאים, המוצאים מאות הקדש לחולין בשוגג, שהוא חייב קרן וחומש והאשם משום מעילה. אבל כל זמן שהמאות, או חפץ אחר, צרור ומונח, הנכסים עדיין נחשבים ברשות ההקדש, ואף אחד מהם לא מעל. הגמרא עוברת כעת לנושא מאוד מאוד מיוחד, בעניין שואל, שאדם לוקח חפץ בהשאלה,
אז אתה אומר, טוב, הוא חייב באחריות החפץ, כל הנאה שלו, אסור לו לפשוע בשמירה. אם היה גניבה או עבדה, זה לא פותר אותו, ואפילו אם היה אונס, הוא חייב באונסים. אבל מה הוא יעשה עכשיו עם הפרה הזאת? שמור עליה כל כך, שים אותה באיזה כספת, מה הוא יעשה איתה? הוא יעבוד איתה, נכון? ואם היא תמות מחמת המלאכה, מה גם אז תחייב אותו? בטח, רק מה? אם באונס אני מחייב אותו, בזה אני לא אחייב אותו? מחדש את הגמרא, דבר שהרבה יודעים, אבל כאן הגמרא מביאה את זה, מתה מחמת מלאכה, פטור. יכול לטעון, רבנו, לא לקחתי אותה בשביל לשים אותה מה שנקרא אצלנו בויטרינה, או בכספת. מה זה היה קילה? זה היה כזה מין מיטה מפוארת. אז בעניין זה היא באה אלו, מסתפק את הגמרא. כחש בשר מחמת מלאכה מי. הפרה שלקחו אותה בהשאלה, עובדת טוב, קשה, והוכחשה מבשרה. האם חייבים לשלם על הירידה של הערך שלה לבעלים? אמר לי, ההוא מרבנן, אחד מהחכמים השיב לשואל, מי היה אותו חכם, רב חילקי הברי דרב אב ישמי, ככה היה שמו. מה, אתה שואל אם היא הוכחשה מחמת מלאכה, האם גם אז חייב לשלם? מה, ואם הייתה מתה מחמת מלאכה, לפי דעתך, היה ברור לך שחייבים לשלם? מכלל דכי מתה מחמת מלאכה מחייב? ועכשיו אתה שואל, טוב, היא לא מתה, אבל היא הוכחשה, האם גם אז חייב לשלם? למה? נימה, שהשואל יאמר למשאיל, למ לא כמה בקילטה שאלתה, לא להעמיד אותה באיזה מיטה מפוארת, שאלתי את הפרה הזאת, לקחתי אותה בשביל להשתמש בה למלאכתי, אלא אמר רבה, להשיב, לא מבעיה כחש בשר מחמת מלאכה דה פטור, זה לא צריך לומר שאם הוכחשה מחמת המלאכה, שהשואל יהיה פטור, אלא אפילו אם היא מתה לגמרי מחמת המלאכה, נמי גם כן הוא יהיה פטור. ואמר לי, השואל אומר למשאיל, לאו לא הוקמה בקילטה שאילתה, לא לקחתי אותה בשביל לשמור עליה באיזה קילה מיוחדת, אלא להשתמש בה. ועל דעת זה השאלת, אל תחייב אותי אם השתמשתי כמו מה שהייתי זכאי להשתמש, והיא מתה לא באשמתי. מספר את הגמרא בעניין הזה כמה וכמה סיפורים, אנחנו נספר את חלקם שקשורים לדף הזה. סיפור הראשון, ההוא גברא דשאיל נרגה מחברי. אחד שאל גרזן מחברו, והגרזן נשבר, התבר, מה אתה רוצה שיקרה לזה? במידה שהגרזן מדד, בא מדדו לו. הגרזן הזה הלך שבר וקרת עצים, בסוף הוא נכחת, נשבר בעצמו. עתה לקמי דרבה, המשאיל בא לפני רבה לתבוע את השואל, לשלם לו את דמי הגרזן, מה אתה חושב, את הגרזן הזה בחינם? אבל שילמתי על זה און. אמר לי, אז רבה אמר לשואל, איך זה נשבר? הגרזן הזה, מה אתה שברת את זה? או שלא שמרת את זה מספיק? מה אתה רוצה שנשמור על זה? לקחת את זה בשביל לבקוע עם זה עצים. זה כל מה שעשית? כן. וככה זה נשבר לך תוך כדי המלאכה? לך תביא על זה עדים. זילה הייתי סעדי, דלאו שנית בי, שלא שינית ולא השתמשת מהגרזן שלא כראוי, ואז אתה תהיה פטור, זה כמו מתה מחמת מלאכה. מברר את הגמרא, ואם השואל אומר, אין לי עדים. אילה כסעדי, מהי? כמה הוא ישלם? זה ודאי, כשהוא לקח את החפץ, אז הוא לקח אחריות, שאם הוא לא מחזיר אותו, הוא צריך לשלם, אלא אם כן הוא יוכיח שהוא פטור. כאן, אם הוא לא יכול להוכיח שהוא פטור, ודאי שהוא צריך לשלם. השאלה, כמה הוא צריך לשלם? מביאה הגמרא, תשמע, מעשה שהיה, שחייבו אותו לשלם את דמי הגרזן כולו. ההוא גברא דשאיל נרגה מחברי, היה איזה אדם אחד ששאל גרזן מחברו, והגרזן נשבר, התבר בפשיעה, שהשואל פשע בשמירת הגרזן, ואתה לקמי דרב, בא המשאיל לפני רב לתבוע את השואל שיחזיר לו, ישלם לו את דמי הגרזן, אמר לי, אז רב אמר לשואל, תשלם דמי גרזן את כל התשלום, תשלום מלא, זיל שלים ליד נרגה מעליה. היינו, החידוש כאן, אנחנו לא אומרים, שיתנו למשאיל את השברים, שגם להם יש איזה שווי מסוים, ורק את ההפרש יוסיף השואל. לא, אלא השואל צריך לשלם גרזן שלם. אמרו לרב כהנא ורב אסי לרב, דין ההכי, כך באמת הדין? הרי בדף י' מסכת בבא קמא למדנו, שהמזיק צריך רק לשלם את ההפרש בין השברים לבין
כמה שהחפץ היה שווה לפני כן. למה צריך שלם גרזן שלם? ושתיק רב, רב שתק ולא ישיב. ידוע שהרמ"א מפנו כותב שרב כשהוא שתק, זה אומר שלא היה לו פירוש על פי דרך הפשט, אבל כן היה לו הסבר על פי דרך הסוד. וההלכה אבל למעשה הלכתה כמו רב כהנא ורב אסי, שהתשלום הוא רק ההפרש. מהדר לי תברי, השואל מחזיר למשאיל את שברי הגרזן. ומליה לי דמי מנה, הוא משלים את ההפרש שחסר כדי להשלים את זה לשווי של כלי שלם. עד כאן דף צדיק וב.